כמו שאני מוצא בימי בית שני, שהשם אלעזר הוא שם של כהנים, והשם אליעזר הוא שם של לוויים, אלעזר על שם אלעזר בן אהרון הכהן, ואליעזר על שם הבן של משה רבנו, ואת החידוש הזה כבר אמר בעל אוצר המשנה, אני מוצא שגם השם יועזר, ואת זה אמר גרינץ, יועזר הוא שם של כהנים, ואני מוצא גם את זה וגם את זה וגם את זה, גם בממצאים הפנימיים, ספרות פנימית שלנו, ספרות חיצונית וכו', אל תשאלו על זה בית מדרשו של רבי אליעזר, אבל זה לא מה שכתוב, זה לא מה שחקוק באבן, מה שחקוק שם זה אליעזר, ובכל המקורות שלנו כתוב אליעזר. נקודה מעניינת, אני שם, זה לא שאני שם לכם, אנחנו באותו צד, אני שם לנו את סימן השאלה הגדול הזה, למה שם זה אליעזר, בשעה שבכל המקורות שלנו זה אליעזר. בכפילה בכפרה, כן, והפרטנור על אבל אני מנסה לבוא ולהגיד שאולי השם מתי הוא צורה ימנית מכל הסט הזה שהזכרנו של מתתיהו. במתתיהו אנחנו מוצאים ימי בית שני הרבה מאוד כהנים. נגיד לכם את האמת, לא בדקתי מהתחלה ועד הסוף, יכול להיות שנבדוק, ואז אנחנו נקבל תמונה מאוד מעניינת שאנחנו מדברים כאן על כהן בשם מתתיהו לוחסן מתי מימי הבית. זה נקודה אחת שמחברת אותנו, במצותה מחברת אותנו נקודה מאוד מעניינת. אם אכן בימי בית שני אנחנו מדברים כאן על בית כנסת, ויותר מאוחר אנחנו מדברים על בית כנסת כזה שהכניסה הראשית שלו היא מהשער המזרחי, וכדי להתפלל לכיוון ירושלים, ואני מדבר על שלב הרבה יותר מאוחר, אנחנו צריכים להסתובב בזווית של 90 מעלות. אני אבל נכנס לבית הכנסת שהתפעל כמון ירושלים, אני צריך לסובב בזווית של 90 מעלות, אני מגיע לנקודה מעניינת, והיא דרום הר חברון. מה יש לנו בדרום הר חברון, בבתי הכנסת הדוממים עוד לפני שאני מדובב אותם? יש לנו שניים ודאי, סמוע וסוסיה, צריך להוסיף לזה את מעון בשלב א', ולהוסיף לזה את חיר בית ענים, וגם את רימון. התמונה שמתקבלת היא שאנחנו נכנסים לבית הכנסת מכיוון מזרח, סוסיה וסמוע, הפתחים והחצר שלפני, זה בכלל חגיגה אמיתית, ובשביל להתפלל לכיוון ירושלים אני צריך לפנות בזווית של 90 מעלות, בגלל שאני שם, הזווית של 90 מעלות היא 90 מעלות צפונה. לפחות בשתי כתובות מדובר שם על כהנים, או אלה שתרמו לכתובות, ואם אני מדבר על ריכוז של בערך 30 או למעלה מ-30 מקוואות, אנחנו מושכים לכיוון ההוא של הקפדה על תומה וטהרה. התמונה שמצטיירת היום, או לפחות מה שמקובל היום, זה שבאיזשהו מקום אנחנו מקבלים בדרום הר חברון ריכוז של כהנים, ולהם היה חשוב ככל הנראה, חלק מהדברים אפשר להוכיח, חלק מהדברים זה השערות, היה להם חשוב שבית הכנסת יקבל את ההשראה מהמקדש, ובית הכנסת עצמו של ימיהם, התקופה הביזנטית, ייתן למתפלל את ההשראה של המקדש. זאת אומרת, נכנסים ממזרח כמו במקדש, לא מתפללים מזרח, לא מתפללים מערבה, אלא מתפללים לכיוון ירושלים, שוב, כי למזרח יש, למקדש יש משקל רציני מאוד. אם אכן כל מה שבנינו, אנחנו מדברים כאן על מתי הארמלי, ואנחנו מדברים כאן על בית כנסת שבשלב יותר מאוחר מדבר על השעה, על הקיר המזרחי בתור הקיר החשוב, אתה נכנס פנימה וכיוון התפילה ולכיוון ירושלים, אנחנו מקבלים איזושהי נקודה מאוד מאוד מעניינת. נקודה אחרונה, והיא בחלק גדול מהמשמרות יש עוד שם נוסף. האם השם הנוסף הוא שם של הפרוור של העיר הגדולה שגרו ליד, או כינוי של העיר, או כינוי של המשמר, או משהו כזה? השם של המשמר שיושב כאן בארבל הוא ישוע נשרף, או נשרף, או נשדף, לך תדע מה בדיוק, ארבל. אז ההסבר רגיל הוא כמובן נשרף, שבית המקדש נשרף וכו' וכו', כמו שכבר חכמים באו ואומרו, יויריב מסרבי מירון. זאת אומרת, אם גרו במירון, משמר יויריב היה המשמר הראשון, מסרבי סרבו בו, ולכן בא החורבן, ולכן מתגלגלו לצפון. וכן ידעיה עמוק ציפורים, דיברנו על זה לפני שנתיים, אז אולי כאן ישוע נשרף, הכוונה היא באמת
כלי מקדש. אבל פסיקתא דרב כהנא ומקבילות, מעשה באדם שעמיק מחרשתו בבקעת ארבל, פה, ויצא אפר חם ושרף את הזרע. עד היום. ייתכן אמנם שיש כאן גם משום מסורת עם הקושרות במוצג השיעי של אדמת הבזלת, אך עיקר כוונת הסיפור לא ספק להעצים את השינוי לרעה שחל בטבע הארץ אחרי החורבן. וכאן אני שוב רוצה שנקפוץ דרומה. מעשה ביהודי אחד שחרש את מחרשתו וגעתה פרתו. אמר לו ערבי, מי אתה? אמר לו, יהודי אני. אמר לו, או, יהודי אתה, התר מחרשתך. למה? שחרב המקדש. איך אתה יודע? לפי הגאייה של הפרה. עוד הם מדברים, הפרה גואשת, הפרה גואה שנית, ואומר לו, יהודי, יהודי, אסור מחרשתך, שנולד הגואל. שואל אותו, איך קוראים לו? הוא אומר לו, עמיאל בן מנחם, מנחם בן עמיאל. והכן הוא שרוי, והוא עונה לו, בקריית ארבע עין ריש בית א' שביהודה. הכוונה היא לא לקריית ארבע חברון שם, אלא הכוונה היא לעין ערוב, מה שנקרא היום מחנה הפליטים אל ערוב. זאת אומרת, מוטיב של פרה חורשת שבאה ומדברת על איזושהי גאולה אחרי החורבן, אנחנו מוצאים גם וגם. זאת אומרת, אם אני לוקח ואני מסכם את הדברים, אני מנסה לבוא ולהסתכל מה יש לי כאן בעין אחת מאוד מאוד מצומצמת ולנסות להבין מה יש כאן, ובעין השנייה להסתכל במרחב גדול הרבה יותר ולראות גם את הזמנים השונים וגם את המקומות השונים, ואולי על ידי כך לקבל איזושהי תמונה רחבה וגדולה יותר. כאן שיטות ההגנה הצבעתי על המערכת הראשונה שנקראת מערכת מערכות מסתור, חורבת עמודים הייתה לי לדגם במקרה מבחן, והנה כאן אני מביא אתכם אל השיטה השנייה, ולשם כך עליכם להביט שמאלה, שמאלה חזק, ולראות את הפס האפור. זה מה שיעורר אתכם עכשיו, לסטות כרגע מבית הכנסת, להביט על רמת הר ניטאי, כפי שהוא נקרא על ידי ועדת השמות הממשלתית, ותראו את הפס האפור. מוריי, גבירותיי ורבותיי, הפס האפור הזה הינו חומה. הינו חומה שאורכה 285 מטרים. יש לאורך החומה 9 מגדלי שמירה, כאשר כל 9 מגדלי השמירה פונים, כפי שאתם יכולים לראות מהעץ הבודד, הם פונים כולם לכיוון מערב, דרום מערב, ששם זה המקום היחיד שצבא רומי יכול להגיע, כלומר מצומת גולני. צבא רומי, אם יגיע למרגלות הר ניטאי, יגיע לאזור ואדי חמאם, לא יוכל, כפי שאתם רואים במו עיניכם, לא יוכל לטפס אל עבר 187 המערות מסתור או מקלט, כפי שאני מכנה אותם בספר שלי, ואני בכוונה הבאתי את הספר שתראו אותו, לא כדי לעשות פרומושן, אני לא מוכר ספרים, אבל זהו הספר שהוצאתי על כל נושא שיטות ההגנה של יהודי הגליל. חוזר להר ניטאי, אם כן הר ניטאי מגובה, וזאת במקום יחיד במינו שאני מוצא בסקרים שלי בגליל, מגובים המקלטי המצוקים של הר ניטאי, מגובים בחומה של 285 מטרים, 9 מגדלי שמירה. כל הצופים אשר יושבים במגדלי השמירה, מבטם פונה לכיוון הדרך הראשית, אותה דרך רומית שהזכרתי כאשר היינו בחורבת עמודים. לא הסתפקנו כמובן בכך שאת שיטות ההגנה שאני עוד את הצטט למטה למדנו מיוסף בן מתתיהו. יוספוס
בשני ספריו המונומנטליים, כמו שאנחנו אוהבים לומר, מלחמת היהודים ברומאים וחיי יוסף, לפחות בנקודות שהוא מדבר עליהן בגליל, אין מחלוקת בקרב החוקרים שהאיש הזה דובר, לא אגיד את האמת במלואה, אבל דובר את האמת ב-90%. כי האיש מכיר את הגליל, הוא היה מפקד הגליל, אני אדבר על כך למטה, הוא מכיר כל כפר בגליל, הוא נוקב בשמות הכפרים, והוא נוקב כמובן גם בשם ארבל מספר פעמים, כיישוב מבוצר. החומה הזאת לדעתי, שלא התגלתה על ידי, היא התגלתה כבר הרבה הרבה לפניי, אבל איש לא שעה או לא שם לב בעצם למטרות של החומה הזאת, עד שבעצם פרסמתי את המאמר שלי הראשוני, הפרלמינרי בנושא הזה, ולשמחתי הרבה, מי שלחד את עיניו זהו עוזי ליבנר, הוא בא לחומה הזאת בסיוע שלי, ועשה חפירה של החומה. ובחומה הזאת מצאנו בשלושה לוקוסים שפתחנו, מצאנו חרסים ומטבעות. כולם ללא יוצא מן הכלל, משוייכים לתקופת הבית השני. תרצו מטבעות אלכסנדר ינאי שהיו הילך במחזור, מצאנו בנייה מהתקופה החשמונאית, ימי הורדוס אם תרצו, ומצאנו אחר כך את התקופה שדיבר עליה ז'אבו, המאה הראשונה לספירה, כלומר את התקופה שבה אנחנו ערים, ועוד נהיה עוד יותר ערים, אני מקווה למטה בארבל, לפתיחתו של המרד הגדול כאן בגליל, אם לא נתכנס רק לנושא קיסריה ומה קרה בקיסריה, אבל הפלישה הרומית האדירה החזקה של טיטוס ואבא שלו אספסיאנוס באים מאקו והם פולשים לגליל, כאן למעשה מתחיל דיכויו של המרד הגדול. אז הנה לכם חומה ענקית גדולה שתפקידה להגן על המקלטים.